רפי פולק, שלום לך. בוקר טוב. אתה מנהל הדיור המוגן מגדל נופים בירושלים. קודם נכון. כל, תמונת המצב נכון לעכשיו, שישה אנשים מתוך הבית המוגן נמצאים בבידוד כתוצאה מהמחלה. נכון, חמישה מהם בבית חולים, שישה מובחנים עם קורונה, כן. מתוכם קשיש אחד. אכן. מה מצבו של אותו קשיש? אני עוד לא יודע. עוד לא קיבלתי נתונים. אנחנו נצטרך לחכות עוד קצת. איך נחשפתם לעובדה שאותה עובדת סוציאלית הדביקה כל כך הרבה אנשים? אנחנו פשוט קיבלנו הודעה ממשרד הבריאות. היא הוכנסה לבידוד עקב חשש למגע עם אזרח זר, ויום למחרת הודיעו שלקחו ממנה בדיקה, והתוצאה הייתה חיובית, והורו לנו לצוות ולכל מי שהיה במגע איתה להיות בבידוד. כמה אנשים אתם נמצאים שם? לא הבנתי את השאלה, כמה אנשים בבידוד? כן, כן. כעשרה אנשי צוות ועוד 10 דיירים היו בבידוד כתוצאה ממגע איתה. מאז יש לנו עוד כמה דיירים שהיו במגע עם אותם מאובחנים, שתי מטפלות שנמצאו עם תוצאה מאובחנת של קורונה, אז גם הם כרגע בבידוד מחובה. העניין הוא שבגלל אופי הבית, בגלל המגעים, בגלל המבנה הקהילתי, המדיניות כרגע היא לבקש מכולם להישאר בבידוד. אני מניחה שכולם, הרוב הגדול, נמצאים בקבוצת סיכון, גם בגלל הגיל, גם בגלל מחלות רקע. תאר לנו את התחושות, מה קורה אצלכם? אני אתקן אותך, כולם בקבוצת סיכון. כן. זה דבר ראשון. התחושות הן לא תחושות קשות כרגע. יש סוג של ערבות הדדית, ובגלל המבנה המיוחד של הדיור המוגן שלנו, אז הדיירים מאוד מסייעים אחד לשני במינימום מגע, כן? והרבה בעניינים של סיוע נפשי. אבל אני חושש שככל שהזמן יעבור, אנחנו ניקלע גם למצוקות נפשיות מאוד גדולות. יש לחץ, יש פאניקה, גם מצד המשפחות של אותם קשישים? אגיד לך את האמת, אין פאניקה, חוץ מאצלי. כלומר, אנחנו מנסים לתפקד, אבל אני מודע לכובד השעה. המצב הוא באמת, באמת לא מעודד. אנשים לא מתנהלים בפאניקה. אנשים מתנהלים באחריות, יוצאת מגדר הרגיל. גם הצוות שנמצא בבידוד בבית עושה ככל יכולתו לסייע לאנשים. אנחנו מתנהלים, לצערי, אנחנו מתנהלים מהבית, ויש צוות קטן שנותר בשטח, ובאמת עושים כל שניתן כדי לאפשר קיום חיים טובים. בעצם יש מחסור בכוח האדם בצוות עכשיו, כשהקשישים בבידוד. מדויק. אני במצוקת כוח אדם, אני גם במצוקת ציוד. אני דיברתי על כך, כבר התראיינתי על כך. לא נעים לחזור על הדברים, אני לא רוצה שישמע כאילו אני צריך לקבל מיד את התשובה. נראה לי לגיטימי בסיטואציה כזאת. אבל אכן, אכן, זה חייב להגיע למצב של הגדרת דחיפות לנושא הזה וטיפול מהיר ככל שניתן. לא ייתכן שמקום כמו שלנו יישאר בלי מסכות, למשל. זאת אומרת, ושאף אחד לא ייתן על זה את הדעת. אם כן. לא תקבלו מספיק ציוד, מספיק סיוע, אתה חושש שאנשים ייפגעו משמעותית? בוודאי, בוודאי. אני חייב להבטיח שהצוות שלי, הקטן שנמצא, הוא מאובטח. זה הכרחי. יש עוד הרבה דילמות וסוגיות, אני לא מפרט כרגע, באמת, זה לא המקום, אבל כרגע, ובצורה, אם לסכם את הדברים, זה חייב לעבור לרמה היותר לאומית, זה חייב לעבור לגורמים ציבוריים, הכל הנושא של סיוע לאבחון הצרכים והקשיים שיש לנו. רפי פולק, נקווה שדברים איכשהו יסתיו ויסתדרו. תודה. תודה לך, כל טוב, ביי.